ילד, תגידו, ראיתם כאן במקרה איזשהו קוף? באמת, רגע אחד, לאן הוא הלך? לאן הוא הלך, ילדים? לשם, רגע אחד, אני אחפש אותו. לא, ילדים, הוא לא כאן, בירה אותו, לאן הוא הלך? לאן, לשם, רגע, קוף? לא, אין. איפה הקוף החמוד הזה? הוא היה כאן ממש לפני דקה. כל כך רציתי לשחק איתו. הוא היה כל כך נחמד. אתם יודעים מה? רגע אחד, אני חייב לספר לאמא ואבא על הקוף שפגשתי. אמא! אבא! אמא! אמא! אבא! אמא! איפה אמא ואבא שלי? הם היו כאן ממש לפני דקה. מה, הם הלכו ושכחו אותי פה? בחי כיף? אוי, רגע אחד, אני מתחיל קצת לפחד. אבל רק קצת, כן? רגע אחד. אוי, מי יודע מה עושים כשמפחדים? מי יודע? רגע אחד! אני יודע מה עושים כשמפחדים. כשמפחדים שרים שירים. שירו איתי ביחד, ידיים למעלה גבוה לשמיים. איזה כיף, ילדים! שלום! היי! זה מהפנט, זה משגע. הנה זה מתחיל בעוד דקה. נתחיל לרקוד, להשתגע. כל שנייה תהיה פה מתוקה. תגידו צ'יקולי, תגידו צ'יקולו, צ'יקולולו, אל תתבלבלו, לולו. תגידו צ'יקולי, תגידו צ'יקולו, צ'יקולולו, ותתגלגלו, לולו. מתחילים במסיבה, מי שבא ברוך הבא. יד ימין יד ידיים שיחל למעלה גבוה. את יד ימין אל השמיים, יד שמאל. יד שמאל אליה תצטרף. עכשיו אתם! ועכשיו תנו פה כפיים. בחיי הולך להיות כאן כיף. תגידו צ'יקולי, תגידו צ'יקולו, צ'יקולולו, אל תתבלבלו, לולו. תגידו צ'יקולי, תגידו צ'יקולו, צ'יקולולו, ותתגלגלו, לולו. מתחילים במסיבה, מי שבא ברוך הבא. עכשיו אתם תגידו צ'יקולי, תגידו צ'יקולו, צ'יקולולו, אל תתבלבלו. לא שומע, כולם